אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה של ספירת העומר, והגמרא אומרת שבתקופה הזאת של ספירת העומר מתו 24,000 תלמידי רבי עקיבא, משום שלא נהגו כבוד זה בזה. אנחנו אנשים הפשוטים, כשאנחנו קוראים את המילים של הגמרא שלא נהגו כבוד זה בזה, ישר מצטערת לנו איזו דמות כזאת, אולי של אנשים שזלזלו, צחקו אחד על השני, קיללו, העליבו. רבותיי, זה לא היה זה. כשאנחנו אומרים שלא נהגו כבוד זה בזה, זה הם, בדרגה שלהם. ואם ראשונים כמלאכים, אנחנו כבני אדם, ואם הם כבני אדם, אנחנו כחמורים, ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר. צריכים להבין שהאנשים ההם, יש להם דרגה רוחנית שונה לגמרי משלנו. הם יכלו להחיות מתים בדיבור שלהם. הם זה לא אנחנו, אבל בכל זאת אומרת הגמרא, הם מתו משום שלא נהגו כבוד זה בזה. רבותיי, אנחנו צריכים עוד דבר אחד. אם זאת הסיבה שגרמה להם למגפה, שבתקופה של מפסח ועד פרוס עשרת מתו 24,000 תלמידים, מה הדבר שעוצר את המגפה? כשאנחנו נוהגים כבוד זה בזה. רבותיי, מה זה לנהוג כבוד זה בזה? זה לא רק לנהוג כבוד. כשאתה נוהג במישהו כבוד, אתה בעצם מה אתה עושה? אתה מעצים אותו. רבותיי, איך אנחנו מעצימים בן אדם? שאנחנו חושבים עליו טוב. אם אתה חושב על מישהו טוב, תדע לך, הוא יחשוב עליך טוב בחזרה. ולמה? אומרת הגמרא, כמים הפנים לפנים, כלב האדם לאדם. אתה עכשיו הולך למים, אתה מסתכל, אתה רואה את הבבואה שלך. תחייך, יחייכו לך. תהיה עצוב, אתה תראה חזרה עצבות. כמים הפנים לפנים, כלב האדם לאדם. אם אתה תקרין טוב כלפי האחר, הוא יקרין עליך מה? טוב בחזרה. ואם אנחנו נקרין אחד לשני טוב, הכל יהפוך להיות טוב. ואני אוכיח לכם את זה. לפני כשנה, פחות או יותר, הובא לקבר ישראל, חייל יקר בשם סחריה באומל. סחריה באומל נהרג לפני כ-30 שנה בקרב סולטן יעקב הידוע, ומאז לא נותר מקום קבורתו. בגבר כל הבלגן שהיה בתקופה האחרונה בסוריה, והרוסים נכנסו לשם, הגיע מידע מודיעיני על מקום קבורתו של סחריה באומל. הביאו אותו פה לקבר ישראל, הם מגיעים לשם ללוויה, ואז אחותו של סחריה ניגשת לראש הממשלה ואומרת לו, ביבי, יישר כוח. כל הכבוד לך שניצלת את השעה. שומע את המילים האלה, הרב שמואל אליהו, בנו של הרב מרדכי אליהו, רבה הראשי של צפת. הוא ניגש אל אחיו ואומר, תגידי לי, מה פשר המילים? מה זה הלכת, אמרת לו, כל הכבוד שניצלת את השעה? ספרי לי מה הסיפור. הוא אומר, אני אספר לך מה עומד מאחורי הקלעים. היא מספרת לו כך, אומר, תראה, אנחנו במשך 30 שנה חיכינו לסחריה שיחזור לבית, רצינו שיחזור אותו, גם אם לא לבית, שיחזור לפחות לקבר ישראל, שיהיה לנו מקום להגיע ולפחות מקום להתאבל עליו. זה החשוב לנו. כל הזמן במשך 30 שנה, כל הזמן אמרו, תראה מה זה, איזה מדינה, איזה ממשלה, דואגת לכולם, רק לסחריה שלנו לא דואגת. הסתכלנו עליה בעין לא טובה. ומספרו את הדרך לפני 3 חודשים, ישבנו ביחד אני והאחים והחלטנו שמעתה ואילך אנחנו מתחילים להסתכל בעין טובה על כל מה שהמדינה עושה. ואם המדינה עד עכשיו לא הביאה אותו, כנראה שפשוט מאוד היא לא יכלה להביא אותו. והיא גם כן יכלה להביא אותו ועדיין לא הביאה אותו, כנראה שהיה לה מספיק סיבות טובות למה זה לא הזמן להביא אותו, ואולי יש דברים שהם יותר חשובים. מעכשיו אנחנו יותר פשוט מאוד לא מותחים על הטרוניה, אנחנו יותר לא מותחים על הביקורת. מה שיש אנחנו מקבלים. ככה החלטנו ככה בינינו בין עצמנו בשיחה, איך אומרים? קיבלנו עלינו את הדין. ואז חלפו 3 חודשים ומודיעים לנו שסחריה בדרך לארץ. זאת אומרת, בפגישה שהייתה לי עם ראש הממשלה, סיפרתי לו על אותה החלטה שהייתה לנו ביחד, כל האחים, ותסתכל, תראה מה זה. כשהסתכלנו על הדברים בעין טובה, תראה כמה טוב נעשה מזה, ואורך השם זכינו שסחריה חזר חזרה לקבר ישראל. אמר לה, תקשיבי, זה הסיפור שלך, עכשיו אני אספר לך את החלק שלי. אמר לה, תדעי לך, בדיוק באותה תקופה שאתם קיבלתם את ההחלטה, קרה משהו. קיבלנו מידע מודיעיני שנוגע לרוסים, מידע מודיעיני מאוד מאוד חשוב, שהציל להם מאות נפשות. את המידע הזה אנחנו מעבירים לרוסים, והרוסים כמובן מודים לנו על זה, ואנחנו ידענו דבר אחד. בפגישה הקרובה שלי עם נשיא סוריה, רוסיה, פוטין, אני הולך לדרוש תגמולים על הטובה שעשינו. ישבנו ביחד כל ראשי מערכת הביטחון, היה לנו שם רשימה של 30 דברים שאנחנו רוצים עכשיו לבקש מהרוסים. אמרנו 30 דברים אפשר לבקש, אז צמצמנו. מ-30 ל-20, מ-20 ל-10, מתוך ה-10, בחרנו אך ורק 3 בקשות שהן הכי חשובות לנו, ואמרנו, את זה אנחנו הולכים לבקש מהרוסים. התארגנו בינינו לבין עצמנו, והיום המיוחד הזה הגיע, הגעתי לפגישה עם פוטין. יש לי בתוך החליפה, יש לי פתק, 3 בקשות שאני הולך לבקש ממנו, כל המערכת בישראל מחכה ל3 בקשות האלה. אני יושב מול פוטין בפגישה, ואז הוא אומר לי, תקשיב, אתה זוכר מה היה? תגיד לי מה אתה רוצה.
אני מסתכל על פוטין בעיניים, ואז פשוט במקום להכניס את היד ולשלוף את הפתק, אני מסתכל לו בעיני ואני אומר לו, מה אני רוצה? באומל. אומר לו, מה? אומר לו, באומל. סחריה באומל. אומר לו, תגיד, מה אתה מדבר? אומר לו, תקשיב, אני רוצה להסביר לך משהו. יש לנו מידע מודיעיני על מקום גבורתו של אחד החיילים שלנו, בחור בשם סחריה באומל. אומר לו, איפה? אומר לו, בסוריה. אומר לו, מתי זה קרה? אומר לו, תקשיב, אני אסביר לך משהו. לפני 30 שנה היה קרב, קראו לסולטן יעקב. היה שם חייל אחד בשם סחריה באומל. אנחנו יודעים איפה הוא נמצא. אנחנו רוצים בבקשה שתדאג להביא אותו לפה אלינו, לקבר ישראל. הוא אומר לו, רגע, אני לא מבין, אתה אומר שהקרב היה לפני 30 שנה? אומר לו, כן. סולטן יעקב, החייל נהרג שם, אומר לו, כן. אומר לו, אז מה נזכרת בזה עכשיו? למה אתה מבקש את זה כטובה על מה שאתה יכול לקבל? אמר לו, תקשיב טוב. אנחנו יהודים, אנחנו עם אחד. גם אם זה חייל שנהרג לפני 30 שנה, ורק מדברים פה על הגופה שלו, זה שווה לנו הכל. תביא לי את סחריה באומל לזה קבר ישראל. פוטין שומע את זה. מסתכל בעיניי ואומר לו, תקשיב טוב. באומל עליי. עכשיו תגיד לי מה אתה רוצה. וכולם יודעים כשפוטין אומר עליי, הוא מתכוון לכל מילה. אמר לו, באומל עליי. עכשיו תגיד לי מה אתה רוצה ותקבל. אמר לו, אם ככה יש לי רשימה מוכנה מראש. הוא מכניס את היד לכיס. שולף שלוש בקשות, אומר לו, בבקשה, מה שיש פה זה מה אנחנו רוצים. אמר לו, גם את באומל תקבל, וגם מה שיש פה, גם כן, גם זה עליי. רבותיי, תראו, סיפור אמיתי, בתקופה שלנו, לפני הרבה זמן, דבר אחד מאוד פשוט קרה פה. הבן אדם התחיל להסתכל בעין טובה. המשפחה של באומל התחיל להסתכל בעין טובה על המדינה, וזה השפיע. כי למה? כי טוב משפיע טוב. אם אתה תעצים את אשתך, תעצים את הילד שלך. ילד שלך מגיע הבית, תעצים אותו, תן לו אוויר, תן לו חיות. הוא בא עם מבחן, אז זה מבחן לא מאה. אבל תן לו חיות, אתה יודע, אני שמח בך, אני מאמין בך, יש בך כוחות. הילד הזה מותח את הגב, יש לו כוח אחרי זה להתמודד עם עוד יום אחד בלימודים. למה? אבא שלי מתח לי את הגב. פרגני אשתך, פרגני לבעלך. פרגני על מה שהוא עושה, על מה שהוא מביא. תני לו רוח גבית, תעזרי לו. רבותיי, זה התקופה של ספירת העומר, ואותה עלינו לנסל כמו שצריך. למה? כי בסופו של דבר, טוב מושך טוב, שיהיה לכולנו בהצלחה.